אילן, מה קורה איתך? שמעת יש שם מרוץ ל1,2,000,000? באמת? אנחנו חייבים ללכת לשם. כן, אבל אתה יודע, אתה כרגע בפורטוגל, עובד בהייטק, השארת אותי בדד במלחמה. אחי, בשביל המרוץ ל1,000,000 אני עוזב את העבודה רק בשביל להגיע לאודישן. תכלס, אם אתה מגיע, אין מצב שאנחנו לא מתקבלים. היי, זה בדיוק מה שאני באתי להגיד. כרגיל, הקדמתי אותך, יא שמנמן. קוף. טוב, קיצר, אז ביקשו שנעשה סרטון קצרצר. נראה לך שצריך להגיד להם למה שווה להם לקחת אותנו למרוץ? לא נראה לי, חכה שהם יפגשו אותנו, הם כבר יבינו לבד איזו תוכנית הולכת להיות. תשמע, תוכנית בלעדינו זה לא יהיה מרוץ ל1,2,000,000, אחרי ששתי בלונדיניות כמעט לקחו את הראשון. למה שאנחנו לא נעשה את זה הפעם עד הסוף? אז אתה בעצם משווה אותנו לשתי בלונדיניות? לא אחי, אני לא משווה אותנו לשתי בלונדיניות, רק אומר שאין סיכוי שלא נגיע לגמר וניקח את הכסף. כסף. חוץ מזה, שתמיד אמרת שתבוא איתי ליפן ודפקת לי ברז. צודק. טוב, אז אני שולח להם את הסרטון. איזה סרטון? את הסרטון הזה, אחי. את זה. טוב, אני אדבר איתך יותר מאוחר, ביי, אחי. המרוץ ל1,2,000,000 גאה להציג הישר מפורטוגל אילן לי, שהגיע לישראל אל חברו הטוב ביותר, נמרוד שלום. יחד הם הולכים לחבוק את העולם, שילבו כוחות, עוצמה שלא ניתן לתאר, נחישות שלא ניתן לעמוד בפניה, הצדק יצא לאור, אירועים מצחיקים בלתי נשכחים. המרוץ ל1,2,000,000 בקרוב.